שלום לכולם. תראו, ככלות כל החגיגה הדיגיטלית, בסופו של דבר הטכנולוגיה היא כלי, צריך לזכור את העניין הזה. זה כלי רב עוצמה, הוא מחלחל לכל תא בחיינו האישיים והחברתיים, אבל ביסודו של דבר זה כלי, כמו סכין. לתקוע סכין בגופו של מישהו בסמטה אפלה זה רצח, לתקוע סכין בגופו של מישהו בחדר ניתוחים זה הצלת חיים. רוב החומרים, ככה אני שומע שעוברים בגוגל, הם חומרי פורנו והימורים, כ-60% מהחומרים, ובתוכם גם יש ויקיפדיה וגוגל ארת' ושאר הדברים הטובים. אז נא לזכור את העניין הזה. הטכנולוגיה הדיגיטלית לא תעשה בשבילנו את העבודה החינוכית. באופן עקרוני היא יכולה לשרת פדגוגיה רעה והיא יכולה לשרת פדגוגיה טובה. מהי פדגוגיה? לא נקרא לה רעה, אלא פדגוגיה ישנה, לעומת פדגוגיה חדשה. אני אציג לכם באופן סכמטי למדי עכשיו את 5 התמונות אטומיות, ככה אני קורא לזה 5 הנחות היסוד של הפדגוגיה הישנה, זאת הפדגוגיה שבה גדלנו, 5 התמונות של בתי הספר כפי שאנחנו מכירים אותם מעצמנו, מהורינו, ילדינו. לעומתן אני אציג את 5 התמונות האטומיות או הנחות היסוד של החינוך החדש. זה חינוך לדעתי שילך ויתפשט ובסופו של דבר יחליף את בית הספר במתכונת הרגילה. זה ייקח קצת זמן, אנחנו נמצאים בתקופת מעבר. כל הבעיות נובעות מכך שאנחנו נמצאים בתקופת מעבר בין פדגוגיה ישנה לפדגוגיה חדשה. החינוך תקוי במבוי סתום, משום שרובנו כבר חושבים פדגוגיה חדשה, תכף תכירו אותה, אבל אנחנו מתקשים לתרגם אותה לפרקטיקה. עדיין לא הצלחנו לייצר סביבות חינוכיות על בסיס מה שאנחנו חושבים על הוראה, למידה, ידע, תודעה ומטרת החינוך. אז מה הם 5 תמונות היסוד של החינוך הישן? 5 הנחות שמסבירות את כל מה שמתרחש בבית הספר, לעומת 5 התמונות שלהן אנחנו עוברים בימים אלה. איפה הכפתור פה? כן, אוקיי. תראו, אלה 5 התמונות. אני קורא להם כאמור תמונות אטומיות, משום שהן עומדות ביסוד המולקולה שנקראת בית ספר או החינוך בכלל. אלה 5 התמונות הבסיסיות ביותר. הן משתקפות בפרקטיקה של המורים. כאשר מורה עומד מול כיתה, מרצה, כותב על הלוח, נותן שיעורי בית, אומר מחר זה יופיע בבחינה, אלה כנראה 5 התמונות שיש לו בראש. מה המורה חושב על למידה? המורה חושב שלמידה שווה הקשבה. בית הספר מבוסס על ההנחה שלמידה שווה הקשבה. ללמוד זה להקשיב. אם הילדים ישבו בשקט, כמו שאתם יושבים עכשיו, ישבו בטורים, לא באיזה סיטואציה אחרת, כזה לא במעגלים למשל, כי זה מסיח את הדעת, יקשיבו למורים, יהיו pure listening, הקשבה טהורה, הם ילמדו. למידה שווה הקשבה. בית הספר מבוסס על התמונה הזאת. תמונת ראי, אם ללמוד זה להקשיב, הרי שללמד זה להגיד. ההוראה הבית ספרית מבוססת על אגדה. רוב הזמן המורה מדבר. בשאר, אתה שואל מורים, בדרך כלל הם לא כל כך יודעים מה הם עושים בכיתות, המורה האחרון שיודע מה קורה בכיתתו. כל פעמים כשאתה שואל מורים מה אתם עושים רוב הזמן, הם יגידו רוב הזמן אנחנו עושים דיון, פה ושם אנחנו מרצים, אבל כאשר מודדים למורה בסטופר פשוט, רואים שהם מדברים כ-90% מהזמן. בשאר הזמן הם עושים מה שנקרא so called דיון, שזה לא דיון אמיתי, ככה לא מתדיינים בחיים. האמריקאים קוראים לדיון הכיתתי, הם אומרים זה משחק שקוראים לו guess what I have in mind, כן? למורה יש את התשובה הנכונה פה, והילדים הוא מוביל אותם באמצעות כל מיני רמיזות אל התשובה הנכונה, כן, כמעט, יופי, בינגו, ככה זה מתנהל. הכיתה אמר פעם מישהו, זה המקום היחיד בעולם שבו מי שיודע שואל את מי שלא יודע. אוקיי, אם הילדים לא היו מאולפי בית ספר, הם היו צריכים להגיד למורה, את יודעת את התשובה, אז למה להציק פה ל30 ילדים שלא עשו לך שום דבר רע? אם כן, רוב הזמן ההוראה הבית ספרית מבוססת על הגדה. תמונה מספר 3 אומרת שידע הוא חפץ. יחסם של מורים לידע הוא כאל חפץ. ידע הוא אובייקט. הוא דבר שעובר מאחד לאחר. יש אנשים שיש להם אובייקטים, יש אנשים שאין להם, ואנחנו מעבירים אותם באמצעות הגדה, באמצעות הרצאה. ידע הוא חפץ, אובייקט שקיים אי שם בעולם, הומצא על ידי מישהו במעבדות של מכון ויצמן או בארכיונים של היסטוריונים. כל תפקידנו להחזיק אותו בראש, לפחות עד הבחינה.
תמונה מספר 4, שהיא תמונת ראי עם ידע או חפץ, הרי שהתודעה היא מיכל. בית הספר מבוסס על המטאפורה של mind as container, התודעה כמיכל. מה שיש לנו בין האוזניים זאת קופסה, והמטרה שלנו היא למלא אותה בחפצים, בידע. תמונה האחרונה אומרת שתכלית הלמידה וההוראה זה תלמיד שיודע, שיש לו הרבה חפצים במיכל. נכון יותר זוכר. נכון יותר זוכר עד הבחינה. מה שקורה אחר כך פחות מעניין אותנו. מישהו שאל פעם מה ההבדל בין תלמיד טוב לתלמיד רע? תלמיד רע שוכח דקה לפני הבחינה, תלמיד טוב שוכח דקה אחריה. גם המילים שאנחנו משתמשים בהן מסגירות את 5 התמונות האטומיות האלה. אנחנו אומרים לילד הזה יש המון מטען תרבותי, ידע הוא חפץ, יש לו המון מטען, הוא מתקשה אפילו לשאת אותו. אנחנו אומרים הילד הזה לא תופס כלום וזה תופס מהר, מהראש יוצאת איזה כף כזאת שתופסת מהר ופה לא. אנחנו אומרים צריך לחסות את החומר, להספיק את החומר. כל הטרמינולוגיה הבית ספרית מסגירה את 5 התמונות האלה. אלה 5 התמונות שמסבירות את כל מה שמתרחש בבית הספר, את שיטת ההוראה, שיטת הערכה, הארכיטקטורה של בית הספר, מסדרונות ותאים, שהיא דומה מאוד לארכיטקטורה של בית סוהר, היא מזכירה לנו, אוקיי? בית הספר הוא סוג של בית סוהר עם יחס קצת יותר אנושי. הילדים כלואים בתאים, מדי פעם הם יוצאים לטיול בחצר. אם תסתכלו מאיזה גובה של ענן, אתם תראו שיש 3 מבנים שדומים מאוד אחד לשני. בתי הספר, בתי סוהר ובתי חולים. למה? מה שמאפיין אותם זה שבשלושת המקומות מוכרים לקליינטים סחורה שהם אינם מעוניינים בה. ומכאן נובעות כל הבעיות, כמו בעיות המוטיבציה. אין בעיות מוטיבציה בקניון למשל. ההורים לא מדברים מודאגים שהילדה הפסיקה ללכת לקניון, שהיא הולכת לשם היא לא קונה שום דבר, וצריך לעשות משהו. כי שם מוכרים לקליינטית דברים שהיא מעוניינת בהם. התמונות האלה מייצרות את מה שאני קורא התמונה הגדולה, הפילוסופיה הבית ספרית, Schools Metaphysics, זאת הפילוסופיה שעומדת מאחורי בית הספר, שמסבירה כאמור את כל מה שמתרחש בו. מורים חושבים שהעולם עשוי מעובדות, יש המון עובדות בעולם. לעובדות האלה יש איכויות פנימיות, עובדות שמתייחסות לעברן של קבוצות אתניות נקראות עובדות היסטוריות, עובדות שמתייחסות למבנה של חברה נקראות עובדות סוציולוגיות, עובדות שמתייחסות ליחסים בין מספרים נקראות עובדות מתמטיות וכן הלאה. יש המון עובדות בעולם. המדענים מסתכלים על העולם ומעתיקים אותו. מה הם עושים? הם עושים סדר. הם מכניסים את העובדות לתוך מגירות. למגירות האלה קוראים דיסציפלינות. כל עובדה נכנסת אל המגירה המתאימה לה. עובדה שמתייחסת למשל למבנה הפנימי של הפרט נכנסת לפסיכולוגיה, ועובדה שמתייחסת לפרשנות של טקסטים קנונים נכנסת לספרות וכן הלאה. המדענים יוצרים, עושים סדר בעולם, הופכים את הכאוס לקוסמוס, לסדר באמצעות הכנסת העובדות אל תוך המגירות הדיסציפלינריות שלהן. כשם שהמדענים צופים על העולם, כותבי תוכניות הלימודים צופים על הדיסציפלינות ומייצרות את המקצועות. המקצועות זה דיסציפלינות לילדים, קצת יותר קל, יותר מעובד, ארוז טוב יותר לצורך למידה. אחר כך באים אנחנו המורים, בתוך שרשרת המזון הזאת גם אנחנו מעתיקים, אני קורא לזה שרשרת העתקה הגדולה. לכולם אני אומר מותר להעתיק חוץ מלתלמידים. מה עושה המורה? המורה חותך חתיכות ידע מהמקצועות השונים. לכל חתיכת ידע בשיעור קוראים מערך שיעור. את החתיכה הזאת הוא צריך להתאים אל התודעה של התלמידים. זה הראש של התלמידים. Mind as container, התודעה כמיכל. בתודעה הזאת יש פתחים. על הפתחים יש מכסים. זה ציור אופטימי, המכסים חצי פתוחים. רוב הזמן הם סגורים. עכשיו כל מה שהמורה צריך לעשות אחרי שהוא חתך מהמקצוע, חתיכת ידע המכונה מערך שיעור, הוא צריך לדחוף את חתיכת הידע הזאת אל תוך התודעה, אל תוך המיכל של התלמידים. קודם כל הוא צריך להרים את המכסים, לכן הוא עושה פעולות מוטיבציה, motivational activities, למשל הוא משתמש באסטרטגיית הפיתוי, כאשר מורה מוריד את הכל ואומר, בואו תשמעו סיפור טוב, הופה, מכסה מתרומם, זה הצ'אנס שלך, זה כמה שניות, נדירות מאוד, זרוק פנימה את הכלורופיל שלך. היום המורים ויתרו כבר על אסטרטגיות של פיתוי, הם עוברים לאסטרטגיות ברוטליות. מה שאני אומרת היום יהיה מחר בבחינה, זה לפתוח את המכסה בביתה, עכשיו זורקים פנימה את הכלורופיל.
עכשיו זה לא מספיק, אנחנו צריכים עכשיו להדביק את החומר החדש של החומר שלימדנו לפני שבוע. את הכלורופיל צריך להדביק לפוטוסינתזה. אוקיי? ולכן נעשות פעולות הדבקה שונות, gluing activities, כגון הדיון בכיתה, שיעורי הבית או הבחינות. הבחינות, במיוחד בחינות המתכונת ובחינות הבגרות, אני קורא לזה טקס ההדבקה הגדול. ילדים מדביקים חומרים עד 2-3 בלילה, מי שראה אותם אחר כך הם באים ככה, זוכרים, זה יושב להם ככה על קצה הראש. הכנתי שנים, הייתי מורה להיסטוריה, איך הם היו מגיעים לכיתה ככה כמו כוסות יין מלאים, לא לדבר איתי, לא לדבר, עלייה ראשונה, תאריך זה וזה, עלייה שנייה, היית אומר לו בוקר טוב, כל המבנה מתמוטט, אוקיי? עכשיו עם זה הם באים, אחרי יומיים יש עוד בחינה ועוד בחינה, וככה מההדבקה הזאת לא נשאר שום דבר. על כל פנים, הפילוסופיה האופטימית שעומדת מאחורי בית הספר אומרת שאחרי שילד ידביק חומר ישן לחומר חדש, ב-15 דיסציפלינות שונות, הוא חוזר אחרי 12 שנים אל העולם והוא מבין איך הוא עובד. עכשיו יש לו בראש את כל ההיבטים, הסוציולוגיים, ההיסטוריים, המתמטיים, הפיזיקליים והכימיים של העולם. מה רע בתמונה הזאת? מה רע ב5 התמונות האטומיות? מה רע בתמונה הגדולה בשרשרת העתקה? בואו נתחיל לבדוק את התמונות. תמונה מספר 1. למידה איננה הקשבה. אנשים לומדים מעט מאוד באמצעות הקשבה. הם לומדים דברים פשוטים. מישהו שואל מה השעה, עכשיו הוא מקשיב, אנחנו אומרים לו השעה 3. את השעה 3 הוא יכול ללמוד. אי אפשר ללמוד באמצעות הקשבה רעיונות מורכבים. את המכניקה של ניוטון או התגלגלות של מהפכה צרפתית או אחרת. כדי ללמוד רעיונות מורכבים, אנחנו זקוקים להרבה יותר מסתם הקשבה פסיבית. ולכן אין כמעט למידה בבית הספר. בית הספר, המוסד שבו ילדים צריכים ללמוד, זה המקום שבו הם לומדים הכי פחות. העובדה המאוד פשוטה היא ש95% מהחומר נשכח. אם אני עושה בגרות פה בחלל הזה, הממוצע לא עולה על 4. ואני לא אביך אתכם עם שאלות כמו מה ההבדל בין מיוזה ומיטוזה, או מדיניות הבריתות של מטרניך שקדמה למלחמת העולם הראשונה. שכחתם את רוב החומר. אם אני אגיד לכם בואו קצת נתחמם ונחפש סינוס וקוסינוס, רובכם תצאו פתאום לאיזה טלפונים דחופים. אוקיי? כך שאין תנאים ללמידה בבית הספר, משום שהלמידה כל כולה מבוססת על הקשבה. אנשים יכולים לשמור על הקשבה, על מצב של ריכוז כ7 דקות. קצת יותר אם יש להם רמת עניין מוגברת. אנחנו מצפים שילדים ילמדו 5 שעות ביום חומרים שכל כך רחוקים מעולמם. אין שום ילד נורמלי שמתעניין בחפיפת משולשים. אם הילד שלכם יגיע הביתה ויגיד, אמא למדתי חפיפת משולשים, זה היה מרגש, לקחת אותו דחוף לבית חולים, לא לחכות עם העניין הזה. ילדים בגילים שאנחנו מדברים עליהם, לפחות מגיל ההתבגרות, כמעט מתעניינים אך ורק בדבר אחד, בשאלת הזהות. מי אני? אני יפה או מכוערת? אני מושכת או דוחה? אני קמצנית או נדיבה? איזה טיפוס אני? שאלת הזהות מטרידה באופן אינטנסיבי ילדים בגיל ההתבגרות, ואנחנו מלמדים אותם על מבנה הפאודליזם, ומצפים אחר כך שיתרגשו או יתעניינו בזה. מה אם כן למידה טובה? למידה איננה הקשבה. למידה טובה זה מעורבות בתהליך והבנה בתוצר. אנשים לומדים היטב וזוכרים את החומר לכל החיים, כאשר הם מעורבים בתהליך, דהיינו אכפת להם ממנו, דהיינו הם נמצאים בתהליך עם כל הדמיון והשכל והרגש והגוף. למידה טובה היא טוטלית, אוקיי? רק אז התהליך הזה הוא תהליך שיכול להניב את מטרת הלמידה הטובה, שזאת הבנה בתוצר. אני מגדיר למידה טובה, למידה משמעותית, כמעורבות בתהליך והבנה בתוצר. לא מספיק להיות מעורב. אם אנחנו רוצים שהילדים יהיו מעורבים, אנחנו יכולים לתת להם לשחק כל היום במשחקי מחשב או להראות להם סרטי פעולה. בחשבון האחרון אנחנו רוצים יבינו רעיונות בעלי ערך, שאותם אני לא אגדיר עכשיו. כן, זאת למידה טובה, מעורבות בתהליך והבנה בתוצר. המעורבות שאנחנו חותרים אליה היא, טוב, קצת הקדמתי את המאוחר, כל פנים, המעורבות שאנחנו רוצים להשיג היא מה שנקרא מעורבות משימה. יש 2 סוגים של מעורבות. מעורבות אחת היא מעורבות אגו, זאת מעורבות שבה האדם חושב על עצמו בתהליך הלמידה, דהיינו מה יקרה לי אם אני אלמד, מה יקרה לי אם אני לא אלמד. מעורבות אגו מאפיינת תלמידים בבית הספר, אי אפשר להגיע איתה רחוק. לעומת זאת מעורבות משימה, זוהי מעורבות שבה
האגו נעלם. תחשבו על עצמכם, בכל פעם שלמדתם משהו שבאמת עניין אתכם, בכל פעם שהייתם מהלך שהוא על גבול האקסטזה של הלמידה, מה שמיהלי קרא flow, מצב של זרימה, שכחתם על עצמכם, הזמן עבר מהר מאוד, אפילו צורת החלל השתנתה. זהו state of mind של למידה טובה, למידה של מעורבות משימה. מה זאת הבנה? הבנה זה גם state of mind נדיר מאוד בבית הספר. מה שמובן לעולם לא נשכח. העובדה ששכחתם את רוב החומר שלמדתם בבית הספר מעידה על כך שלא הבנתם אותו. מה זה להבין? יש שתי הגדרות של הבנה, שתיהן טובות. לפי הגדרה אחת, להבין זה למקם במכלול. אנשים מבינים דבר מה כאשר הם יכולים לייצר רשת מושגים צפופה סביבו. למשל, אם נשאל אדם מהי דמוקרטיה והוא יגיד זאת הכרעת הרוב, במקרה כזה נגיד שההבנה שלו מהי דמוקרטיה היא שטחית, משום שהוא גייס רק מושג אחד, הבנת הרוב, הכרעת הרוב לטובת המושג דמוקרטיה. אבל אם הוא ייתן לנו הרצאה מלומדת על ההבחנה בין דמוקרטיה ישירה ועקיפה שהתפתחה ביוון העתיקה ואחר כך מהפכה אמריקאית, מהפכה צרפתית, עקרון הפרדת הרשויות של מונטסקיה, זכויות מיעוטים, חוקה, משבר הדמוקרטיה בעידן של גלובליזציה, כאשר הוא יגיד לנו את כל הדברים האלה, אנחנו נאמר יש לו הבנה מעמיקה. להבין באופן עמוק פירושו של דבר, לייצר רשת מושגים צפופה סביב אותו רעיון, כלל מושג שאותו הבנו. לילדים אין את זה. הדברים לא מתקשרים להם לשום דבר. כמו שאמרה פעם ילדה אחת, לימדו אותנו שמישהו מאוד חשוב מת, ואנחנו בכלל לא ידענו שהוא חי. אוקיי? זה פחות או יותר המצב של ילדים, אוסף של פרטים שאינם מתחברים לשום דבר, שאותם הם זוכרים באופן מכני, ללא הבנה של הזיקות הלוגיות. זה הסבר אחד של מהי הבנה. שהוא כאמור היכולת הזאת למקם מושג בתוך רשת מושגים צפופה נדיר מאוד בבית הספר. על פי תפיסה אחרת של הבנה, להבין זה לבצע. מישהו הזכיר קודם את הטקסונומיה של בלום, זו טקסונומיה של בלום מפותחת מאוד. אנשים מבינים דבר מה, רעיון כלל מושג, כאשר הם מסוגלים לבצע איתו סדרה של ביצועים. כגון למשל, לומר את הידע הזה במילים משלו. כאשר ילד אומר ידע שהמורה זה אתה ירצה אותו, במילים משלו, היכולת לבטא ידע במילים משלך זה ביצוע הבנה. היכולת להביא דוגמה, ילד הביא דוגמה. היכולת לחשוף הנחות יסוד באיזה מושג כלשהו. היכולת של ילד לעשות השוואה מעניינת. יכולת של ילד להציג ידע סותר לידע, ובסופו של דבר היכולת של ילד לייצר ידע חדש, אני מדבר בספריי על 18 ביצועי הבנה. אם ילד מסוגל או אדם מבוגר לבצע 18 ביצועי הבנה, זה סימן שהוא הבין. כאמור, נדיר מאוד בבית הספר. מה שמאפיין את הלמידה הבית ספרית, שהיא מכנית והיא מנוכרת. בית הספר בנוי על הפרינציפ של למידה מנוכרת. ילד מעורב בלימודיו, נכשל בלימודיו. ילדים תופסים את זה באזור כיתה ב' או ג', שהם צריכים לנהל כלכלת למידה חסכונית, מינימום מעורבות. אם תשקיע או תתעניין חלילה במקצוע אחד, תפגר בכל המקצועות האחרים. דמו בנפשכם, נגיד ילדה חולה, לא הגיעה לבית הספר, 3 ימים ראתה טלוויזיה, שיחקה במחשב, בסופו של דבר אמרה לאמא, יאללה תביא את הפיודור הזה, מה שמו שאנחנו צריכים ללמוד לבגרות, ואמא מביאה לה את פיודור דוסטויבסקי, החטא ועונשו. שזה כבר טעות אחת, לא טרגית, אבל עדיין טעות, כי לא קוראים ספר לבגרות. יש תקציר היום של מיקוד, שם כתוב שבשנת תשס"ה שאלו את זה, אז כנראה בתשס"ה ישאלו את השאלה הזאת. גם את זה לא קוראים, זה כבר עודף טקסט בעידן של הדיגיטציה, לא כל מה שהמחשב עושה הוא טוב. מביאים סרט, גם את הסרט לא רואים עד הסוף. למי יש סבלנות להחזיק מעמד עם כל החטא ועונשו? החבר'ה יספרו לך מה קרה בסוף. אוקיי. אבל נגיד שהילדה הזאת קראה את כל הספר, ככה 400 עמוד, אבל פה התרחשה באמת תאונה טרגית. הספר עניין אותה, וזה מסוכן. היא נכנסה שם לתוך כל הדיאלוגים בין פורפירי ורסקולניקוב, מי שזוכר, זה ספר מצמרר, והיא שאלה את אמא, תגידי, הפיודור הזה כתב עוד משהו, והיא שקעה על הספרות הרוסית של המאה ה-19. מה קרה ללימודי הכימיה שלה? מה קרה ללימודי הערבית? כן, היא התחילה להידרדר בהם. היא עשתה השקעת יתר. היא שכחה שהלמידה הבית ספרית מבוססת על ניכור. שום דבר לא נוגע לי, שום דבר לא אכפת לי. אני זוכר שהבת שלי הגיעה לי"ב, אמרה, אבא, היית פעם מורה להיסטוריה. הנה, קיבלנו פה דף עם 100 שאלות, בוא, נו. כל מי שיש לו מתבגרת בבית יודע שאם יש סיכוי או לשקם את היחסים שנהרסים היום באזור גיל 11-12, תעשה הכל, אני מפנה הכל, קדימה, שירה, בואי נשב.
אחרי 2 דקות היא אומרת לי, אבא, לך אתה לעסקיך ואני לעסקיי, והחוזה נגמר. אני שואל אותה, למה? מה קרה? אז היא אומרת, תראי, ביקשו פה 3 סיבות למלחמת העולם הראשונה. אתה כבר ב5, זה מה שאני אקבל ממך. מין בונוסים כאלה, במקום שתוריד את 3 סיבות ל2. וחוץ מזה היא אמרה לי, וזה תפס אותי חזק, אמרה לי, וחוץ מזה היא אמרה, אבא, מה אתה כל כך מתרגש? זה משהו הפריע לה בהתרגשות שלי, כי היא הרגישה שהיא יכולה עוד להתעניין, חס וחלילה. התרגשות היא מדבקת, זה יותר קשה ממחלה. ואם היא תתחיל להתרגש להיסטוריה, ועוד יומיים יש בחינה בערבית, ויומיים אחר כך במתמטיקה, זה יפר את הכלכלת הלמידה החסכונית והמנוכרת שעליה לנהל כדי להצליח בבחינות. מה אנחנו צריכים בבתי הספר של העתיד? תארו לכם שהיה לנו משרד חינוך רציונלי, ושהיינו חברה רציונלית. היינו אומרים ככה, זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לייצר סביבות שבהם יש למידה טובה. מה שהיינו רוצים לראות זה ילדים שמעורבים בתהליך הלמידה, ובסופו של דבר מבינים רעיון בעל ערך. בואו נייצר סביבה כזאת. כל מה שנעשה בבית הספר פשוט נוגד את התנאים החיוניים ללמידה טובה, שהיא מעורבות בתהליך והבנה בתוצר. אילו היינו צריכים לייצר את הסביבות החינוכיות האלה, היינו צריכים פחות או יותר לעשות את הדברים הבאים. קודם כל היינו צריכים לדאוג להנאה. לב ליבה של הלמידה הזאת ההנאה. לילדים לא חסרה אינטליגנציה, חסרה להם מוטיבציה. ומי שהורס להם את המוטיבציה זה אנחנו. כמו שכתב ברנרד שו ביומנו, בגיל 6 נאלצתי לקטוע את לימודיי וללכת לבית הספר. עד גיל 6 יש לנו המון מוטיבציה. ברגע שאנחנו הולכים לבית הספר, באיזו כיתה א' אנחנו עוד מתרגשים וזה, וקנו לנו קוד חדש בכיתה ב', כאמור אנחנו מבינים שמשהו פה לא תקין. אין שום אדם נורמלי שלומד 10 מקצועות. אין שום אדם נורמלי שקוטעים לו את הלמידה באמצעות צלצולים. אין שום אדם נורמלי שיכול ליהנות ממשהו כאשר הוא נבחן כל הזמן. אם אתם יושבים בבית, נגיד יש איזו תוכנית טלוויזיה שאתם אוהבים במיוחד כל יום שלישי מ8 עד 9, זאת השעה שלכם, אתם רואים תוכנית, אתם לומדים מן הדברים מעניינים, צוחקים נחמד מאוד. פתאום דפיקה בדלת, מישהו נכנס, כן, מי אדוני? לא, תהנו בכל זאת, מי אדוני? תראו, אני בוחן, נגיד מטעם משרד הפנים, רק באתי לבדוק אם אתם צוחקים במקומות הנכונים, אחר כך תהיה בחינה קלה, אבל תהנו. הלוא באותו רגע התוכנית האהובה עליכם ביותר הופכת לתוכנית השנואה ביותר, והתודעה עוברת מהפך, היא עוברת תהליך של החצנה. מכאן ואילך צריך להרשים את הבוחן, להגזים בצחוקים, לנסות ללמוד מהבעות פניו מה הוא הולך לשאול אותנו. למידה מבוססת על הפנמה, הפגנה מבוססת על החצנה. אדם שמעריכים אותו כל הזמן, ומחטיבת הביניים ילדים הולכים כל הזמן עם לוח בחינות, פשוט לא יכול ללמוד. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לעשות את הדברים הבאים. קודם כל אנחנו צריכים לייצר הנאה, מוטיבציה. מה מצבי עדי עם הזמן? אל תקשיבי, את לא יכולה להרשות לעצמך, את צריכה פה לשמור על המשטר. אוקיי. אז תראו, אנחנו צריכים לעשות פחות או יותר, אנחנו צריכים לדאוג להנאה, אנחנו צריכים לדאוג להתאמה, אנחנו צריכים לדאוג לסביבה. אילו היינו אנשים רציונליים, היינו אומרים איך נייצר סביבה שבה ילדים לומדים היטב, דהיינו מעורבים בתהליך, מבינים בתוצר, מה היינו עושים? קודם כל היינו אומרים מוטיבציה. יש רק 3 דברים בחינוך, אמרה קארל אדמס, מוטיבציה. אלה 3 דברים. והיינו עושים הכל כדי לשמר את המוטיבציה שאיתה ילדים באים לבית הספר ואולי אפילו לתדלק אותה. איך מייצרים מוטיבציה? יש המון דרכים. אני אציג רק את השורות העליונות פה מהקטגוריות האלה. למשל באמצעות ערעור. אתה רוצה שאנשים ילמדו, אתה חייב לערער אותם. אנשים, אמר פיאז'ה, הם יצורים עצלנים. אין תכונה מובהקת יותר מהעצלנות האנושית. מדוע בני אדם עצלנים? זאת לא תכונה שלהם, זה לא סתם בא להם לישון עד 11 בלילה, בגלל שמבנה התודעה האנושי הוא עצלני. מדוע? כי התודעה חותרת למצב של קוגניטיב אקוויליבריום, שיווי משקל קוגניטיבי. מהו מצב של שיווי משקל קוגניטיבי? זהו מצב שבו אני יכול להסביר את המציאות באמצעות הסכמות שלי, באמצעות המושגים שלי. כל עוד שיש לי סכמות מופשטות, מושגים, שבאמצעותם אני יכול להסביר את המציאות, אני אעשה הכל כדי להגן עליהם. אני לא ארצה ללמוד שום דבר חדש. בני אדם נדבקים אל הסכמות שלהם, אל האידיאולוגיות שלהם, תפיסות העולם שלהם, והם מתעצלים לזוז, זה מייצר מצב נינוח מבחינה קוגניטיבית, שיווי משקל קוגניטיבי. אבל
כאשר מישהו מערער אותנו ואנחנו מאבדים ביטחון בסכמות שלנו, דהיינו במושגים המופשטים שלנו, רק אז אנחנו מתחילים ללמוד. לדוגמה, אני מזמין את החברה שלי למסעדה. ברגע שאמרתי מסעדה, התעוררה עכשיו סדרה של ציפיות. שמלצר קנוע מבט או לא קנוע מבט יקדם אותנו בכניסה, יוביל אותנו לשולחן פנוי, ייתן לנו טקסט קטן שנקרא תפריט, זמן להרהר. אם כל זה קרה והמנות הגיעו כסדרן, יצאנו מרוצים, אך לא למדנו שום דבר. אבל אם בכניסה המלצר נגיד מוריד לי סתירה, או מתערב בשיחה שלי עם החברה, עזבי אותו, בואי דברי עם גבר גבר, אוקיי? במקרה כזה, שימו לב, הסכמה של מסעדה מפסיקה לעבוד. הציפיות מתפוצצות במגען עם העולם, זה ביטוי של פיאז'ה. אז אני מתחיל ללמוד. רק אז אני קם ושואל, מה הולך פה? מי המשוגע שמנהל את המסעדה הזאת? ואז נגיד יוצא בעל המסעדה, אדוני, תירגע, הייתי חייב לבדוק את ההיפותזה של פיאז'ה, היא נכונה, הכל יהיה בסדר, אוקיי? כלומר, אם אתם נכנסים לאוטו והוא נדלק כל בוקר, מה אכפת לכם? יש מנוע, אין מנוע, מנוע על הגג בכיסא. יום אחד הוא לא נדלק, כלומר הציפייה הופרה, כלומר השיווי משקל התערער, אתם מתחילים ללמוד, פותחים מכסה מנוע, הולכים למוסך. בקיצור, אנשים לומדים רק שרע להם. אנחנו רוצים שילדים תתעורר במוטיבציה, דריכות אינטלקטואלית, אנחנו חייבים לערער אותם. זה רק דוגמה אחת, התאמה. למידה זהו מצב שקשה מאוד לתכנן אותו. אל תעוררו עד שתחפץ כמו אהבה. אנחנו לא יודעים למה ילד אחד לומד בהתלהבות וילד אחר, זה לא מדבר אליו בכלל. לא מזמן ראיתי ספר על דימויים של גן עדן בדתות השונות, גן עדן וגיהנום, ושם מישהי כתבה על גן עדן ביהדות וגיהנום, היא אמרה ביהדות, גן עדן וגיהנום זה מושגים לא מפותחים בכלל. כולם עולים לשמיים ולומדים גמרא. בשביל אחד זה גן עדן, בשביל אחד זה גיהנום. כלומר, אנחנו לא יכולים לדעת מה קרה פה. אוקיי, הלמידה היא תהליך נזיל, רנדומלי, מקרי, קשה מאוד לתכנון. ולכן אנחנו צריכים פה, הלמידה וכל המשטר הבית ספרי חייב לעבור תהליך של פרסונליזציה. אנחנו חייבים להפריט את הכיתה. אי אפשר ללמד באותה שיטה, באותו מקום, באותו זמן, את אותו תוכן ל30 ילדים. כתבתי פעם מאמר שקראתי לו, היום כולם חוקן, ואמרתי ככה, דמו בנפשכם שנכנס רופא למחלקה ומודיע, היום כולם חוקן. למחרת היום כולם אינפוזיה, אתה השתגעת, זה צריך חוקן, זה אינפוזיה, את זה אפשר לשחרר. מורה שמלמד את כולם, באותו זמן, באותו מקום, באותה שיטה, את אותו תוכן, עושה חוקן לכל התלמידים. אנחנו חייבים להפריט את הכיתה. הלמידה היא תהליך אישי ביותר. פרסונליזציה של ההוראה זה תהליך יקר מאוד, אנחנו צריכים יותר ממורה על 30 תלמידים, אז יש פה בעיה תקציבית, אבל קודם כל אנחנו חייבים להבין שאנשים מאוד שונים אחד מהשני. השוני המוכר ביותר היום זה תורת האינטליגנציות המרובות של הווארד גרדנר. אין לאנשים אינטליגנציה אחת, המסומנת ב-OG, General Intelligence, ונמדדת על ידי סולם ה-IQ. לבני אדם יש 8 אינטליגנציות שונות או מהווארד גרדנר, ואנחנו צריכים לעבוד איתם. יש אנשים בעלי אינטליגנציה לוגית, מתמטית, הם נורא אוהבים מספרים. כל מה שלא מקומט, לא ממוספר, לא קיים מבחינתם. יש לי אבא כבר קשיש מאוד, עדיין רואה חשבון, אם אתה אומר לו בוקר טוב זה מעצבן אותו. יש לך איזה גרף שמראה שהבוקר הזה יותר טוב מבקרים שקדמו. יש איזה עקומה, סתם להתחיל לדבר באוויר, בוקר טוב, לאן נגיע, אוקיי? עד שהדברים לא מבוטאים, מספרית, כמותית, אין להם קיום. יש אנשים, זה 5% באוכלוסייה, שפה בפרונטל גלוב, בעונה המצחית, בצד הימני, שנקרא ברוקה איילנד, יש להם פשוט, יש עבודת תאים נהדרת במתמטיקה. אבל אנחנו עושים 100% מהאוכלוסייה עם המתמטיקה. אין מקצוע לא חינוכי כמו מתמטיקה. המתמטיקה הורסת את הדימוי העצמי של התלמידים. צריך ללמד ילדים כמה פעולות יסוד ולשחרר אותם. אותם 5% שזכו בפיס הגנטי, שילכו חזק עם המתמטיקה. יש אנשים בעלי אינטליגנציה מילולית, הם מבינים טוב מילים, הם מרגישים את המילים. אתמול שמעתי את אגי משול ברדיו, היא אומרת שאדם רגיל אומרים לו, תגיע למחסום כיסופים, תפנה ימינה, הוא שמע מחסום כיסופים, תפנה ימינה. הוא אומר, אני משוררת, שומעת מחסום כיסופים. מה, זה לא פואטיקה נהדרת? המחסום של כל הכיסופים והשאיפות. אוקיי, אז יש אנשים בעלי אינטליגנציה מילולית, הם אוהבים מילים. יש אנשים בעלי אינטליגנציה מרחבית, הם מתמצאים היטב במרחב. יש איזו חשיבות גדולה, כי זה הולך להמון המון דברים.
יש אנשים שמוצאים לך איזה בזמת חתיכת ברזל במדבר יהודה, ויש כאלה שלא יודעים להגיע לבית שלהם. עכשיו קראת את הביוגרפיה של אייזקסון על אלברט איינשטיין, אז הוא מספר שם איזה קטע, הוא גר על רוב חייו בפרינסטון, שיום אחד המזכירה מקבלת טלפון, איינשטיין על הקו, והוא שואל, סליחה, אפשר לקבל את הכתובת של הבית של אלברט איינשטיין? אז המזכירה נחרדת, מה פתאום, אנחנו לא נותנים את המספר שלו. אז הוא לוחש לה, אני איינשטיין, שכחתי איפה אני גר, אוקיי? אז איינשטיין הגאון, אינטליגנציה מרחבית בעייתית. עכשיו יש אנשים בעלי אינטליגנציה גופנית, יש אנשים בעלי אינטליגנציה אינטר ואינטרה, שאלה האינטליגנציות החשובות ביותר, על זה מבוססת החוכמה האנושית, אפשר להסתדר בלי מתמטיקה. מתמטיקאים דרך אגב הם בדרך כלל אהבלים גדולים, מלבד מתמטיקה, הם רק תן להם להתעסק במתמטיקה. הרציונל המתמטי לא עובר לתחומים אחרים. האינטליגנציה הבאמת חשובה זה היכולת שלנו להבין אחרים עוד לפני שהבינו את עצמם, והיכולת שלנו להבין את עצמנו. בעלי אינטליגנציה אינטרסובייקטיבית הם אנשים בעלי ייצוג נאמן של מצבם הרגשי בכל רגע. אנשים בעלי אינטליגנציה אינטרסובייקטיבית רואים את האחר. אני שואל את אשתי מדי פעם, נומי, מה מצבי? היא אומרת לי, אתה נורא עצבני היום, לא כדאי שתדבר, אתה יכול ליפול על מישהו בישיבה, יהיה אסון. שמה, אני לא יודע שאני עצבני? לא. אני מרגיש עצבני, אני לא יודע את זה. זה אינטליגנציה שלגברים חסרה. לכן הם כל כך אלימים. כי הרפלקסיה, כמו שאמר סארטר, מרעילה את התשוקה. דהיינו, ברגע שיש לך מודעות עצמית, אתה נרגע. אם מישהו עוקף אותך ברמזור, אחר כך אתה מחפש אותו, יורד עליו עם איזה עלת בייסבול עליו ועל כל משפחתו. אוקיי? אם היית אומר לעצמך, אבל רגע, אני עצבני אש, כדאי שאני ארגע, יכול להיות בטוח, היית פחות אלים. אז לנשים יש יותר אינטר ואינטרה. לגברים... אגב, שגרדנר היה ב-94 בארץ, היו לו רק 7 אינטליגנציות. אלה שתיארתי לכם עכשיו. אבל אני נזכרתי בפסוק נחמד של ניטשה, האדמו"ר ניטשה, שאמר ככה, תדעו לכם, בכל פעם שמחלקים דברים בעולם ל3 או ל7, תדעו שמשקרים אתכם. למה? כי המספרים 3 ו7 הם מספרים מקודשים לבני אדם. אבל הטבע לא עושה לנו חשבון 3 ו7, הוא מתחלק ל11. איך שאמר גרדנר, 7 אינטליגנציות, ידעתי שהוא משקר אותנו. ואז קמתי ואמרתי לו, פרופסור גרדנר, what kind of intelligence you have? כדי להמציא את התיאוריה של multiple intelligences לא צריך מספרית ולא צריך מילולית, ואף אחת מהם. וגרדנר, שהוא יהודי חכם מאוד, פשוט קפא ככה על בימת הוון ליר. כעבור 3 חודשים הוא אמר, I don't have an answer, I need some time, וכעבור 3 חודשים הופיע מאמר מפורסם שלו, Intelligence Reframed, מבט חדש על האינטליגנציה, שבו הוא הוסיף את האינטליגנציה השמינית, שזאת האינטליגנציה הנטורליסטית, שיש אותה לאנשים שאוהבים מדעי הטבע. זה אנשים שיש להם כבוד לעובדות אמפיריות ודחף לעשות תיאורטיזציה שלהם. אנחנו צריכים לדאוג לסביבה, ואת מסמנת לידי, אז יאללה, בואו נחתור לסיכום. תשמעו, בקיצור, אנחנו חייבים להחליף תוכנה. אם אנחנו רוצים ליהנות מהמחשבים, אם אנחנו רוצים ליהנות מגוגל והיריבים של גוגל, שהס מלהזכיר אותם כאן, אנחנו חייבים להכניס אותם לתוך קונטקסט של פדגוגיה חדשה. אלה 5 הנחות היסוד של הפדגוגיה החדשה. הנחה מספר 1 אומרת שללמוד זה להיות מעורב ולהבין, כבר אמרנו את זה. למידה טובה זה מעורבות בתהליך, הבנה בתוצר. מהי הוראה טובה? הוראה טובה היא הוראה עקיפה. מה שמאפיין מורים טובים זה שהם יוצרים תנאים ללמידה עצמית. עיקרה של ההוראה, ציטוט של דיוויד פרקינס, הוא לא במה שהמורה עושה, אלא במה שהוא גורם לתלמידים לעשות. מורה טוב נכנס לכיתה ולא שואל את עצמו, מה אני אעשה, מה אני אספר, איזה מצגת אני יראה לתלמידים. מורה טוב שואל את עצמו, איך אני מפעיל את התלמידים, מה אני אגרום להם לעשות. הוראה חזקה זאת הוראה עקיפה. זאת הוראה שבה אתה לא אומר לילדים, אלה החוקים, העובדות, הכללים, אלא נותן להם לגלות את זה בעצמם. בכל פעם שאני מלמד אתכם דבר מה אמר פיאז'ה לתלמידיו, ואני גוזל מכם את האפשרות ללמוד זאת בכוחות עצמכם. לא למדתם, הוא שאל אותם, כי לא לימדתי אתכם. ומי שיסע לסינגפור, מי שרוצה לראות את עתיד החינוך, שיסע לסינגפור. אני נוסע לשם כל קיץ בעקבות איזה פרויקט משותף במשרד החינוך שם, ושם אתה רואה את הסיסמאות. היום הסיסמה של הקיץ הזאת זה Teach less, learn more. ההוראה אינה גורמת ללמידה, היא האויב של הלמידה. ככל שתלמד פחות, הילדים ילמדו יותר. זה לא אומר שצריך להפסיק ללמד, חס ושלום. להוראה יש חשיבות עצומה, אם יודעים לעשות אותה נכון. אבל כאשר היא מבוססת כל כולה על הרטוריקה וההרצאה הפרונטלית של המורה, היא מזיקה ללמידה. תמונה מספר 3 אומרת שידע הוא לא חפץ. ידע הוא לא אובייקט, שתפקידו לעבור מהראש של
מורה לראש של התלמיד. ידע, זה דורש פה סמינר רציני, אבל אני קורא לידע סיפור שעובד. ידע בסופו של דבר זה סיפור. אני קורא לאדם הומו נרטיבוס, זה יצור שמכור לסיפורים. כל התרבות זה אוסף של סיפורים שעוזרים לנו להסתדר בעולם הזה, ולהכניס בו טעם ומשמעות וסדר. אנחנו צריכים ללמד את הילדים להתייחס לידע כסיפור שגם הם יכולים לספר. גם הם יכולים להמציא ידע. כל זה בתנאי שנעבור לתמונה מספר 4 שאומרת התודעה היא לא קופסה פסיבית שמצפה להתמלא. מה שיש לנו פה בין האוזניים זה 750 גרם של מוח שלא מספיק לפרש את המציאות. 24 שעות המוח שלנו מפרש את המציאות. המוח שלנו זה כלי יצירתי כביר. אתם יצירתיים בכל רגע שאתם עושים משהו. בגלל שכל מה שאנחנו צריכים זה נתונים מינימליים. כמה פוטונים על הרשתית, כמה קולות על אור התוף, ואנחנו כבר מייצרים את התמונה השלמה. מי שמייצר ומשלים פערים זה המוח האנושי. צריך להתייחס למוחם של ילדים כאל כלי יצירתי, כתהליך, לא כקופסה. ודבר אחרון, מטרת החינוך זה לא ילד שיודע. הידע עבר 3 מהפכות כבירות בגלל המחשב הזה. 1, הידע מתפוצץ, דהיינו הידע מכפיל את היקפו בכל 3 שנים. כל 3 שנים כמות הידע שווה בהיקפה לידע שנצבר במשך 5,000 שנות תרבות אנושית. 2, הידע מתיישן, מה שאמרנו היום לא יהיה נכון מחר בכל התחומים, לא רק בפיזיקה. הנה עכשיו יכול להיות שמצאו איזה מין חלקי כזה שטס מהר יותר מ-300,000 קילומטר בשנייה. הכל נזיל, הכל משתנה, גם בהיסטוריה, פרשנויות אחרות, בסוציולוגיה וכן הלאה. ו3, הכי חשוב, הידע נגיש, גם בגלל המחשב. הידע נגיש. אתה לא יודע משהו, תשאל את רבי גוגל, כמו שקוראים לה, לא הדתיים, אוקיי? אבל הוא נגיש לא רק בגלל הגוגל ולא רק בגלל המחשב, יש ספריות, אנחנו חיים בחברה משכילה, אפשר לשאול את ההורים, אם החמצת איזה חומר, התנמנמת בשיעור, לא נורא. לכן מטרת החינוך צריכה היום להיות לא תלמיד שיודע, אלא תלמיד שיודע להתייחס לידע. זה סיפור אחר לגמרי. אנחנו זקוקים לילד סקרן, אנחנו זקוקים לילד ביקורתי, דהיינו שיש לו איזו חשדנות בריאה ביחס לכל ידע. כל מה שאומרים לו אומר מאיפה אתה יודע מה המקורות שלך, ובעיקר אנחנו זקוקים לילד יצירתי. ילד שיהיה לו דחף ליצור גם איזה תזה משלו. הוא קרא בעיתון, הוא אומר אני רוצה להציע איזה פרשנות חדשה. זאת צריכה להיות, אנחנו נמצאים היום בתקופת מעבר, מ5 התמונות הראשונות ל5 התמונות האטומיות החדשות. המשימה הגדולה של החינוך במאה ה-21 זה לתרגם את 5 התמונות האטומיות של הפדגוגיה החדשה לפרקטיקה, לסביבה אמיתית, שבה ילדים לומדים, מעורבים, מבינים. תודה רבה.